קבוצה מקסימה ממופת רחובות, ברחוב הפרסה, שכונת גבעת החלמה, רמת גן. הזמן עמד פה מלכת מאז תש"ח, ועל הבית הזה ברחוב הפרסה אנחנו רואים חורים של צרור מקלע או צרור תותח או רסס של פצצה מצרית ממאי 1948, מהתקפה על המטה הכללי של צה"ל, שבא כמעט וקיפח את חייו המנהיג העליון דוד בן גוריון. האנשים היקרים שמולי הם שותפיי להרפתקה בפעם הראשונה אל הבית שנפגע מהמטוס המצרי, והחורים נותרו בו עדות למה שקרה כאן לפני 69 שנה. תודה רבה לכם. תודה.